שלום לכולם, ביקשתם שיעור למתחילים, אז הנה היום אני ממש אסביר לכם את כל התרגילים מאוד מאוד ברור, וזה כמובן מתאים למתחילים ולא רק למתחילים. אנחנו נתחיל בישיבה, נפנה את הישבנים לצדדים ככה שתשבו ממש מעל עצמות הישיבה, לשים ידיים על הברכיים וליישר את הגב. לקחת שאיפה עמוקה, נשיפה. שאיפה עם האף, להרגיש שהבטח הזה מתמלא, נשיפה לשחרר. ובואו נזכר איך עשינו שאיפות ונשיפות בשיעור הראשון, למלא בטן, ואז בהתחזה, להוציא. לשים את הידיים על הברכיים, שוב לקחת שאיפה לבטן, ובהוצאת אוויר לעגל קצת את הגב. ושאיפה. לפתוח בטח הזה, לצמוח למעלה. ושאיפה. לשחרר. לעגל את הגב, לתפוס את הברכיים ולהזיז מעט מצד לצד, מצד לצד. לפתוח בטח הזה, לקחת שאיפה מאוד גדולה ולפתוח ידיים דרך הצדדים למעלה. תנסו להגיע כמה שיותר גבוה למעלה, להעריך את הידיים, להסתכל על קצות האצבעות, לסובב את כף היד, ובנשיפה ללחוץ ידיים נגד האוויר וגם את השכמות למטה. שוב שאיפה, לפתוח, נשיפה. כשאנחנו נושמים בתחילת האימון, זה עוזר למוח שלנו להתרכז בתנועה, בנשימה, להתנתנק מכל המחשבות שהיו לכם עד עכשיו, ולהתרכז בגוף שלכם ובתנועה. ועכשיו תחליפו את סדר השאיפות. לקחת שאיפה, בנשיפה להרים ידיים, ובשאיפה להוריד. נשיפה, שאיפה, ונשיפה לעגל גב ולהזיץ קצת את המשקל מצד אחד לצד שני, למקם כפות רגליים אחת אל השנייה, להעביר משקל גוף קצת קדימה, לקחת שאיפה ובנשיפה למשוך מרפקים לכיוון הרצפה, להרגיש מעט מתיחה באחוז ולהתרומם. למקם יד אחת אל הרגל נגדית, לקחת יד שנייה למעלה וללכת מלמעלה מעל הראש להטייה, ולהסתכל כל הזמן על קצות האצבעות של היד ולהעריך אותה יותר. תחשבו שמישהו מושך אתכם על היד. לסובב וללחוץ נגד האוויר גם עם הכתף וגם עם השכמה. עוד אחד שאיפה, והפעם ננסה להגיע קצת יותר רחוק. לסובב וללחוץ. להחליף צד, יד למעלה דרך הצד, מעל הראש למשוך. להסתכל על קצות האצבעות. לסובב את היד וללחוץ נגד האוויר כאילו אני מתנגדת למשהו. עוד אחד. למשוך ולהריך את הצד. ללחוץ ולחזור. מעולה. לעגל קצת את הגב וליישר. לשים יד אחת אל הרגל הנגדית, יד שנייה אחורה, להשאיר אגן במקום ולהסתובב אחורה. לרוטציה בעדינות. אחורה. חזרה, להחליף לצד אחר, פנימה רוטציה,
חזרה, עוד אחד. רוטציה, חזרה. רוב השיעור היום אנחנו נהיה נמוך על המזרון ונעשה כל מיני תרגילים מעמידת 6. אתם תראו שיש לנו מלא אופציות לעשות. בהתחלה נשב ונפתח רגל כפופה, ככה שהקבע יהיה רחוק מהאגן. נשים יד על הקרסול, יד הנגדית, והיד השנייה נשים לפני הברך. את הרגל השנייה נסובב לכיוון המזרון, ככה שהאגן יתרומם. עכשיו ברך של רגל ימין מסתכלת למטה, ואני מנסה להוריד אגן נמוך. לוחצת אגן לרצפה, ובעדינות מעבירה משקל מצד אחד לצד שני. אחד, שתיים, שלוש, לשבת ולהרים ידיים למעלה, לפתוח ולהוריד, לשים ידיים על הרצפה, להפוך את כף הרגל האחורית ולקרב את הרגל השנייה פנימה, לכפוף ברכיים ולהניח, לעגל את הגב ולהקשיב, לפתוח בגרזי, לעגל שוב פנימה ולסובב רק בית חזה, למטה ולמעלה, למטה ולמעלה, למטה, למעלה ולצד שני. אחד, שתיים, שלוש, מעולה. לנתק את הברכיים, ובשביל החימום אנחנו נשאר במצב הסטטי, שברכיים לא נוגעות ברצפה. ונוסיף טיפ טיפה נדנדה, קדימה ואחורה, קדימה ואחורה. על פניו נראה שאנחנו לא עושים שום דבר, התרגישו איך שרירים של הרגליים שלכם עובדים. אחורה, להעביר משקל אחורה, לכפוף מעט ברכיים, וללחוץ עקיבים לכיוון הרצפה, לקחת שאיפה עמוקה, וללחוץ עם הידיים, לנסות להתקרב עם החזה לכיוון הברכיים, לנטרל את עצמות האגן ולסובב רק אגן בלי שהכתפיים יזוזו מהמקום, לצד אחד ולצד שני, לכפוף רגל אחת וללחוץ את השנייה בתוך הרצפה חזק ו להחליף, ללחוץ ולהחליף, לקחת את הרגל השנייה קדימה, למקם יד נגדית אל הקרסול ויד השנייה לפני הברך, להעביר משקל מעט קדימה, ברך אחורית לרצפה וללחוץ אגן למטה, להרגיש מתיחה בירך האחורי, להעביר משקל קצת מצד לצד, למשוך אגן למטה, להתיישב ולקחת את שתי הידיים למעלה, להסתכל קצת את בוד, להוציא אוויר, לשים ידיים לרצפה, חוזרים על הרצף, פלקס ברגל אחורית, רגל שנייה אחורה, לכפוף את הברכיים ולהחזיק בפוזיציה סטטית, הפעם על המרפקים, רגליים באוויר, ברכיים באוויר, ולנתק רגל אחת כפופה, מעט מעט מנתקים מהרצפה, שומרים על 90 מעלות במרפק, 90 מעלות בברך, ומחליפים לרגל שנייה, להחזיק ולהניח ידיים, ללחוץ נגד הרצפה עם הידיים, למשור בית חזה לכיוון הברכיים והכיבים למטה לרצפה, להוציא עצם זנב החוצה ולהכניס פנימה, שוב החוצה ופנימה, החוצה פנימה, להגיע את הגב, להעביר משקל קדימה ולאט לאט להוריד אגן לרצפה, לפתור בית חזה, לקרב שחומות אחורה ושוב להגל את הגב פנימה,
דרך גב הגול, לכווץ את הישמנים, להוריד אגן לרצפה, לפתור בית חזה ולסובב שכמות אחורה, להגל אחורה, לשכב על הרצפה עם האגן אל הכיוון, להוריד מצח למזרון ולהרים רק יד ימין למעלה. זה תרגיל ליציבות של הכתפיים. אנחנו עושים 8 פעמים עם יד אחת ו8 פעמים עם יד שנייה. ואם אפשר עם שתי ידיים. לעגל את הגב, להתיישב על הברכיים, להניח ידיים על הירכיים, לעגל את הגב פנימה ולנסות להרחיק שכמות אחת מהשנייה כמה שיותר ולפתוח, להסתכל למעלה, בפנים עגול ולהקשיט. עגול, להקשיט, מעולה, להניח ידיים לרצפה, לקחת רגל אחת מעל הרגל השנייה בצורה כזאת ולהרחיק עקבים מהישבן, להתיישב אחורה ועוד להרחיק עקבים, לקחת שאיפה עמוקה ולשכב קדימה על הרגליים. המתיחה תהיה בירך האחורי, קצת באחוז, למשוך ידיים כמה שיותר קדימה. לקחת שאיפה ולמשוך מרפקים לכיוון הרצפה, ממש לשכב על הרגל הקדמית. לעלות, להניח כף רגל לרצפה, ידיים מלמעלה, דרך הצדדים, פותחת ולוחצת עם מרפק אל הרגל הנגדית, מסתובבת לכיוון הרגל הכפופה. מעמיקה את הרוטציה, שאיפה, נשיפה, עוד שאיפה, נשיפה, מעולה, חוזרת חזרה, מחבקת את הרגל אליי, מיישרת את הגב. עכשיו תראו, כל אחד לפי היכולת, אנחנו יכולים לעשות את זה עם ידיים ישרות בהתחלה, מחזיקים רגל כפופה, מיישרים ומקופפים כאילו בהתנגדות. שוב, מיישרים, מקופפים כאילו בהתנגדות. ליישר, לכפוף, ליישר, לכפוף, לקרב רגל אלינו. מי שיכולה, ממש צמוד אל הבטן. אם קשה, אפשר להישען על הקיר. ליישר, לכפוף כאילו בהתנגדות. ליישר, כאילו בהתנגדות. עוד. 3, 4, 5, 6, 7, 8. ליישר את הרגל ולמקם את הרגל השנייה כפופה מול הברך. לקחת קצת מעל על הירך, שאיפה, ולהצמיד את שתי הברכיים לכיוון הרצפה, ללכת קדימה עם גב ארוך כשהידיים בקו הראש. לחזור, שוב לקחת שאיפה, ללכת קדימה כמה שיותר רחוק בלי להגיל את הגב. לחזור, עוד פעמיים, קדימה, לחזור, גב ארוך, צוואר ממשיך את הקו של עמוד השדרה. קדימה, לחזור, עוד פעם אחת, שאיפה, ללכת קדימה, להניח ידיים לרצפה, לקחת עוד שאיפה עמוקה ולשחרר.
לעלות למעלה, ולקחת את הרגל אלינו, להחזיק בקרסול, ולמשוך עם שתי ידיים כמה שאפשר. אחד, שתיים, שלוש, ועכשיו להישאר, גב ישר, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, לשחרר, להחזיק את הרגל מבפנים, ולהזיז הצידה וחזרה, הצידה וחזרה. שימו לב שהרגל מסובבת החוצה, אני מכופפת אותה, תופסת בעקב עם יד נגדית, ועם אותה יד תופסת מלמטה על האצבעות. עכשיו מנסה ליישר כשהעקב מסתכל למעלה. מנסה ליישר כשהעקב מסתכל למעלה. ארבע פעמים. ולהוריד למטה. לשחרר את הגוף ולעלות. עכשיו עוברים לצד שני בעמידת שש. שמים רגל אחת על הרגל השנייה בצורה כזאת, פותחים כפות רגליים לצדדים ומתיישבים, מרחיקים עקיבים מהישבן, מיישרים את הגב, לוקחים שאיפה למעלה ויורדים למטה עם גב ארוך. בצד הזה קצת יותר קשה לי, יכול להיות שאצלכם זה דווקא יהיה הפוך. לוקחים שאיפה ובנשיפה מנסים לרדת כמה שיותר נמוך עם מרפקים וממש ממש לשכב על הרגל. נשארים מספר שניות עם נשימות עמוקות. חוזרים חזרה, ממקמים כף הרגל על הרצפה ושומרים על שני הישבנים למטה. לוקחים שאיפה ומעבירים ידיים דרך הצדדים קדימה. עם מרפק לוחצים קצת את הברך לבפנים ומסובבים ראש לצד נגדי. שאיפה. בנשיפה מעמיקים את הרוטציה. עוד אחד. חזרה. מיישרים את הרגל. שמאל. את רגל ימין מניחים מעל. לוקחים שאיפה ובנשיפה שוכבים קדימה וחוזרים חזרה. עכשיו תנסו לרדת עם גב ישר בלי לעגל, תשמרו ידיים בקו של הראש, לקחת שאיפה ובנשיפה לרדת, שאיפה לרדת, לשמור גב ישר ולאט להוריד ידיים ולמשוך מרפקים לרצפה בלי לעצור את הנשימות. לעלות, לתפוס את הרגל על הקרסול. בהתחלה אמרנו שנתפוס את הרגל מתחת לברך עם ידיים ישרות, נכפוף וניישר בלי שהברך תזוז מהמקום. שימו לב שגב ישר, אם קשה לכם להיות פה עם גב ישר, תשענו על הקיר ותשמרו כתפיים למטה וחזה מורם. עכשיו כשאני מכופפת אני כאילו מתנגדת למשהו עם הרגל, מכופפת רק עד 90 מעלות, זה עבודה במיוחד על הגידים ושרירים מתחת לברך. עכשיו, לקרב אל בית החזה, מי שיכול, לכפוף ל-90 מעלות, ליישר עד הסוף, בלי שהברך תזוז מהמקום. אם זה קשה, חוזרים על התרגיל הקודם. גם חוזרים 4 עד 8 פעמים בתרגיל הזה.
ועכשיו תופסים מהקרסול ומושכים עלינו 8 פעמים. מי שקשה לו לתפוס את הרגל, אפשר להשתמש במגבת, ברצועה או בחגורה ולהחזיק את הרגל בעזרה של חפץ. לקרב ולהחזיק. אפשר גם לנסות להחזיק בלי ידיים ולתפוס מבפנים, ליישר את הגב ולהזיז מצד אחד לצד שני. 2, 3, 4, עוד 5, 6, 7, 8, ולהניח יד אחת על העקב ביד השנייה מלמטה לאצבעות וליישר כשהרגל מסובבת החוצה, ליישר וחזרה, עוד ליישר אם אפשר, חזרה ליישר ולהניח למטה כשרגל מסובבת החוצה, לשחרר. עכשיו אנחנו שוכבים על הגב ומרימים רגליים למעלה, רגליים ישרות. התרגיל שלנו יהיה לשמור על גב תחתון על הרצפה וסובב את הרגליים בתוך המפרק, החוצה ופנימה, החוצה ופנימה, החוצה פנימה, החוצה פנימה. עכשיו לאט לאט אני ממשיכה לסובב ופותחת רגליים לפיסוק, ו-2 ו-3 ו-4 ומסובבים ככה שהקיר מסתכל לתקרה, ובחזרה החוצה פנימה, החוצה פנימה, החוצה פנימה, החוצה פנימה. פותחים, מסובבים ומחזירים. מדגימה מהצד הזה, מסובבים ככה שהעקבים מסתכלים אחד על השני, מחזירים, עקבים אחד על השני, מחזירים, החוצה פנימה, החוצה פנימה, החוצה פנימה, החוצה פנימה. ועכשיו פותחים את הרגליים תוך כדי תנועה, והחוצה פנימה, החוצה פנימה, החוצה פנימה, החוצה פנימה, חזרה, והחוצה פנימה, החוצה פנימה, החוצה פנימה. שוב לפתוח לצדדים, לסובב עקב לתקרה כמה שיותר. שימו לב שהרגליים בקו אחד עם עצמות האגן, ובחזרה להישאר בפוזיציה של רגליים למעלה, לעשות פלקס חזק ברגליים ולהישאר בפוזיציה הזאת כמה שניות, עד 1.5 דקות. תשתדלו ללחוץ כמה שיותר את העקבים לכיוון התקרה, ואפשר להוסיף גם כן תנועה של הרגליים החוצה פנימה, החוצה פנימה, החוצה פנימה, החוצה פנימה, ללחוץ עקב לכיוון מעלה כמה שיותר, וחזרה. ושוב לפתוח, לא לכפוף ברכיים, חזרה. החוצה פנימה, החוצה פנימה, החוצה פנימה, החוצה
לשים ידיים על הרגליים למקסימום פיסוק בפליקס, כשכפות הרגליים בצורה כזאת, וללחוץ עם הידיים. תנסו לשחרר את אזור המפסה ולהצמיד גב תחתון לרצפה. זה הפוזיציה. תישארו פה קצת ותזיזו רגליים מצד לצד. זה ממש היום עושים תרגילים בכיף, בלי להתאמץ. אפשר לכפוף ברכיים אם זה קצת קשה, אבל כן לשמור רגליים פתוחות ולנסות לשחרר אזור המפסה בלי להקשיט את הגב ולנתק גב תחתון מהרצפה. להזיז מעט מצד לצד. ואפשר גם להזיז מעט מלמעלה למטה. לסובב רגליים לצד. מעלה ולמקם את הרגליים על כך. להקשיט את הגב ולדטק גב תחתון מהרצפה. להצמין שוב ולנתק. להצמיד. לגלגל עצם זנב לבפנים ו... עד קו הכתפיים הכי הכי גבוה. לכווץ ישבנים, להישאר מספר שניות בפוזיציה הזאת, ולרדת למטה, חוליה אחר חוליה, לאט לאט למטה. להקשיט את הגב, להצמיד, לעלות חוליה אחר חוליה למעלה, גבוה, ולרדת. להקשיט, לעלות הכי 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 גבוה, להישאר כאן מספר שניות, ולהוסיף תנועה עם האגן כמעט לרצפה. ולמעלה, כמעט לרצפה, ולמעלה, ועוד פעם אחת. אותו דבר לצד שני. ולרדת חוליה אחר חוליה. שהגן ירד אחרון. התרגיל הבא שאנחנו נעשה הוא תרגיל ממש כיפי, ואפילו אני חושבת זה טוב גם בסוף היום, גם אחרי אימון, וגם בבוקר אם אין לכם כוח לעשות עכשיו אימון קשה, תעשו את הסט הזה של התרגילים, ולבסוף תעשו תרגיל שאני נותנת לכם. זה מוריד עומס מעמוד שדרה, זה עוזר להרחיק את החוליות עמוד השדרה אחת מהשנייה. מה שקורה לנו במהלך היום שאנחנו יושבים הרבה, הן נדבקות אחת לשנייה, וככה אנחנו מרגישות מאוד סטאק, מאוד לחוצות, ואין לנו מספיק תנועתיות בגוף. אז כשאנחנו עושים את התרגיל הזה, זה עוזר להרחיק חוליות אחת מהשנייה, לתת לנו תנועתיות בעמוד שדרה, לעשות ארטיקולציה בעמוד שדרה, וגורם להרגשה יותר של כלילות וחופש. אז אנחנו לוקחים מזרון מקופל, או מגבת מקופלת, או קוביית יוגה, שמים על הרצפה, מתחת לגב תחתון. מסובבים כפות רגליים במצב הזה, ככה שבוען נוגעת בבוען.
שוכבות על הגב, מסובבות את הידיים במצב כזה, שזרועות נוגעות אחת בשני, ומצמידות את כפות הידיים על הרצפה ומעריכות אותם כמה שיותר. עכשיו, זה לא מצב מאוד נוח כרגע, אבל זה מצב שאתם צריכות לשמר, שכפות הרגליים נוגעות אחת בשנייה עם בעונות, ושהידיים נוגעות אחת בשנייה עם הזרטות. מתחת לגב תחתון יש לכם מגבעה עם מגבת או מזרון מקופל, ואפשר לעצום עיניים. מקום הזה זה מקום של שקט שלכם, הזמן איכות שלכם עם עצמכם, עם נשימה, עם רוגע, אולי עם איזה ריח של שמן הטרי נעים וכיפי, וזה הזמן שלכם לחלום על הדברים שבא לכם שיקרו, להתמלא בכוחות חדשים ובאנרגיות טובות. לעבור לשכב על צד ימין. אני מאחלת לכם יום נפלא ושבוע טוב ואנרגיות מלאות.